אלפי משפחות נפגעו מזה, אני אומר לך, זה פגיעה, פגיעה בצהל, זה פגיעה במשפחות השקולות. אז עד שהוא יבין את הדברים שלו ויגיד שהוא לא התכוון לפגוע בחיילי צהל, והדימוי שלו הוא מתכוון למשהו אחר, אני מוכן לקבל את זה. כל זמן שהוא לא חוזר בו או מבהיר את עצמו, אנחנו בתקסים שלנו לא רוצים לשמוע את השירים שלו. הוא מייצג אותי כנציג של המשפחות השקולות. הוא לא מייצג אותי מבחינה אינטלקטואלית, מבחינת ראייתי את העובדות. עוד מעט הוא ינסה לבטל את ינקל רוטבליט, או חנוך לוין, או חווה אלברשטיין, שכולם התבטאו נגד הכיבוש, או ביטאו דברים שאולי לא לטעמו. באיזשהו מקום מפתה לחזור על דברים שכתב היום עיניו שיף בידיעות אחרונות, שאנחנו כולם נעים מסערה לסערה, חסרת משמעות, שעוברת קצת כמו זיכרון של דג זהב. פופ, עבר. אבל, בכל זאת, יש פה דברים, נאמרו פה דברים, יונתן גפן אמר, ליברמן אמר, גם כן כבר, ואז זה המשיך שיושב ראש יד לבנים הודיע שארגון יחים את יונתן גפן על ההשוואה של עד תמימי לחנה סנש, וגידי גוב השמיץ את ליברמן, וגם את אנה פרנק, גידי גוב אמר שלליברמן יש לו מבטא רוסי אז הוא לא יכול לדבר, וחפי הכנסת, כאילו בקיצור זה לא נגמר. רגע, מה עם דודו אלהרר? אל תשכח. ודודו אלהרר, נכון. אמר דברים מתואבים. ושאשמח לשבת על הגג בטרבלינקה, לראות את עמוס עוז מתפוגג כעשן בארבלי. סליחה שאני פותח עם מורי ורבי לענייני חופש הביטוי. מה קורה פה? אני אגיד לך משהו. אחד אחד, אפשר לעבור פה סעיף סעיף על כל האמירות של כולם, ואני אתמקד בסיפור של אלי בן שם. אני לא בטוח מה אני הייתי עושה במקומו, אולי לא הייתי עושה מה שהוא עשה, אבל זאת החלטה לגיטימית. זה גוף סגור, עם הנהלה משלו, עם קבלת החלטות משלו, ואם באים אליו אנשי הנהלה שלו, וזה, ככה הוא מספר שזה מה שקרה, ואומרים, תשמע, אנחנו מייצגים פה משפחות של הורים שקולים, של חיילי צהל, וכשבן אדם אומר, משווה חיילי צהל לנאצים, אנחנו לא רוצים אותו אצלנו בחדר, זאת החלטה לגיטימית שלו. והחלטה של ליברמן? החלטה של ליברמן כבר אמרנו, אני חושב, אלי בן שם הוא יור יד לבנים של כל המשפחות השקולות, ויש משפחות שקולות מהשמאל, ויש משפחות שקולות מהימין, ושמענו פה אב שקול שלא מסכים איתו, אני חושב שהוא צריך מאוד להיזהר, כי תפקידו לייצג את כולם ולא קבוצה אחת. עכשיו, יש פה דמגוגיה מאוד מאוד מתסכלת, כי יונתן גפן לא תוקף את חיילי צהל ולא קורא להם נאצים, הוא תוקף את המדיניות של ממשלת ישראל שמשתמשת בחיילי צהל על מנת להמשיך את השליטה מי האויב של עד תמימי? קלמן, האויב של עד תמימי זה הכיבוש הישראלי, והכיבוש הישראלי נמצא בגלל שאתה שולח את החיילים. נכון, ברור שלא, אני גם לא השתמשתי בהשוואה הזאת, אבל אתם יודעים ללכת ולהגיד שיונתן גפן תקף את חיילי צהל, זו דמגוגיה, הוא תקף את מדיניות ישראל בשטחים. רשי, בימיו הגדולים לא הם בגלל רמת פרשנות. גם רשי, גם תוספות וגם מבן עזרא. כי מה אתה אומר? הרי שהוא משווה, הרי אנה פרנק לא יצאה החוצה לרחובות אמסטרדם והורידה סטירה ואגרוף לקצין נאצי. נכון? נכון. יש הבדל. עכשיו אתה יכול להתנגד לכיבוש ולחשוב שזה צריך להקים שתי מדינות. אני לא מתווכח איתך על הנקודה הזאת, אני מתווכח איתך על זה שאתה טוען שהוא יוצא נגד החיילים. הוא לא נגד החיילים. כל הזילות הזאת שהשואה חייבת להיפסק, דווקא המדינה שלנו, זה מלא לי דמעות בעיניים, זה ברמה הזאת, דווקא המדינה שלנו, אנחנו כל יום, כל דקה, כל שנייה, עושים זילות איומה למושג שואה. זה פשוט מחריד. ראיתי היום טוקבק שכתבו על ניצולת שואה שרוצה לארח מסתנן בבית שלה. אוקיי, אז בסדר, רוצה לארח מסתנן בבית שלה. כתבו, חבל שהיא לא סיים אתכם את העבודה. עוד דוגמה, לזילות בשימוש במילה שואה, דווקא מדינת היהודים, המקום שבו השואה צריכה להישאר קדושה. היום השואה זה כללה שאתה שומע בשוק הכרמל בדרך שאתה עובר. אגב, זה נכון, שואה הפכה להיות המטבע. זה צריך להיות חוק מעיתון הארץ. צריך להיות גם מעיתון הארץ. צריך להיות חוק נגד זה. יהודו נאצים. לא חוק. שוב, פתח את הדלת, נכנסת רוח פועצים. חברים, הזילות של השואה התחילה בפסק דין בן גביר נגד דנקנר, כאשר בית המשפט העליון, ואני אמרתי את זה, אני ישבתי לפני שלושת השופטים ואמרתי לרבותיי, אם אתם תתירו להתחיל לקרוא נאצי, אז היום אני נאצי, ומחר כל אחד יהיה נאצי. נכון. הייתה שם שופטת, אלה פורקאצ'יה, שכמה שאני מתאר.